אני אסתכל עליך, אני לא יכול, אל תסתכל עליי. אני אסתכל מצלמה. מצטער. יאללה. קדימה, ליאור, מי צריך? מה? אתה מפגר? אתה רציני איתי? זה טייק ראשון, אנחנו פה עד הבוקר. אתם מבינים מה הולך לקרות, נכון? חבורה הכי שפוקה בבית. קח את הסטלנים לעשות את זה. דפוק. די. אתה מבין את הקושי שלי, נכון? אתה מבין מה קורה מולי כרגע? טוב, אנחנו עדיין ברקורד, נכון? אני פשוט אקטק את זה. אתה לא יכול לשים את הרחבה? לא. למה? כי מיוחס, יא בן זונה. וואו, אסור. אתה מפחד עכשיו. אני מפחד שזה נטו קיים. שמור את זה לנצח. שמור את זה. ליאור! אני פשוט אתעצבן עליך, סבבה? אני לא יכול, אתה כזה חמוד. אתה מבין, זה הקונטיניוסיטי שאמרתי לך שהולך להתאפק? אני צריך לסמן תוך כדי דברים. אין לך איך. לא יכול איתך. מה לא הבעיה? יכול. זה חמוד. קורע אותי. נו, זה יהיה מצחיק. זה יהיה פרויקט מצחיק. אוהב איך הם מתאפק. באמת. וואו. אני לא עושה כלום. נזל. זוכרים את זה מכוכב נולד שפשוט שר רק בעיניים עצומות? האוטיסט הזה שהראית לי? ישראל דורון. בורון. אז אני עדיין קם בבוקר. כוס יין לחיי חיים. אני אני חושב שצריך לגנוז את זה. יהיה הכי טבעי אם תשאיר את זה באמת. זהו, זה סתם נראה כזה מוזר את זה סתם. או? כך לא מתאים לו. נכון. טוב, עמרי, אני... קאט. קאט. אז הוא הולך ואני לוקח את הטורטיה, בסדר? לא מתרשם. בואנה יצאתי שם, ברחתי ופה סתם שתדע, אני חם פה פשטידה סתם שתדע, אני חם פה פשטידה זה נפל. נוגה, אתה שמן. מה זה זה? מה זה? זה באר שבע? זה כמו ילדה קטנה. תראו את הכובע. שים את הכובע. כן, יש כאן משקפיים, משקפי ראייה. משקפיים של מישהו. זה יעצבן אותם יותר מהשיער שלך, כאילו. יכול לעשות את זה? אני לא עושה יותר פרויקטים אף פעם. שאני משחק בהם. רגע, זה טוב, זה טוב. כל שקט. נו, אני לא זוכר, סבבה? נו, לא זוכר. יאללה. אל תאיצי בי, אוקיי? אני צריך להיכנס לשם. צריך להיות על הזין שלי, כאילו. איך הוא דופק ככה? אני אתאפק. על הזין שלי. אני נכנס לזה, אוקיי? זה הבול. עכשיו בואי. איך אני? טבעי. כולם אף אחד לא יזוז. אתה מבין? אחד, שתיים, שלוש, ארבע, בום. עוד פעם. שלוש, ארבע, אחד, שתיים, אין, שלוש, אין, ארבע, אין, בום. שלוש, אין, ארבע, אין, בום. מדהים. ידעתי שלא תצליח. מה עשיתי? וואו, אתה צריך כבר לסגור תורות הרבה לפני. שלוש, ארבע, בום. מגניב. אפילו... שלוש, ארבע, ובום. שלוש, ארבע, לאט. וואו, זה כל כך מוזר. אין לי מילים. אוי לא. מה? שכחתי שזה 1080. בסדר, לא משנה.